שלום לכם צופים יקרים, הגעתם לפינה שלי של ארוחות רומנטיות. אני רוצה לתת לכם רעיון למנה מפתיעה לכבוד חג האהבה שיחול בשבוע הבא. דפי אורז ממולאים בעלי מנגולד עם פטריות וגבינת רוקפור, רעיון למנה במיוחד לחג האהבה. בואו נצא לדרך. בשלב הראשון של המנה ניקח פטריות שמפיניון טריות ונקצוץ אותן לחתיכות קטנות. כעת אנחנו נוסיף את החמאה למחבת ולאחר מכן נוסיף פטריות. כעת נחתוך לרצועות דקות את עלי המנגולד. נוסיף את עלי המנגולד למחבת. מעט מלח פלפל. מעט יין לבן. רצוי מאיכות טובה. כעת נוסיף מעט גבינת רוקפור. ולאחר מספר דקות של בישול במחבת, אנחנו נוציא את תוכן המילוי שהכנו ונעביר אותו למסננת, להורדת נוזלים. כמה שניות של ערבוב, בהחלט עזור להוריד את הנוזלים. כעת לאחר שהכנו את המילוי, אני ארצה להכין קרם חצילים, קרם אפונה ואיולי, שום. אני אלמד אתכם תכף מה זה, ואתם תראו שזה רעיון מצוין להגיש איתו את המנה. אנחנו ניקח אפונה טריה, נבשל אותה בהתחלה עם מים קרים, עד שהיא תגיע לנקודת הרתיחה. אל ציר האפונה אנחנו נוסיף בצל אחד שחתכנו לרבעים. בערך כשני שיני שום. מעט מלח. ומעט פלפל לבן. במקביל לזה שאנחנו מבשלים את האפונה, אנחנו נניח שני חצילים על הגז, ישירות על אש גלויה, רצוי על רשת, ונקלה אותם עד שיסרפו היטב. להכנת האיולי אנחנו נשים בערך כ-4 חלמוני ביצה, בערך 4 שיני שום. אנחנו נוסיף מעט מיץ לימון. מלימון טרי, כפית שטוחה של חרדל דיג'ון, נדחוף את זה ונוסיף מעט שמן. חשוב לציין שאת השמן שאנחנו מוסיפים לאט לאט, בזילוף, איטי, מהלב, שיצא באהבה. וניקח את האיולי, נעביר אותו לשק הזילוף, נעביר את זה לאחר מכן למקרר שיתקשה מעט. לאחר שהאפונה הגיעה לנקודת רתיחה, אנחנו ניקח, נסנן, כמובן שנשמור את הנוזלים, נעביר למעבד מזון, נוסיף מעט מים. חשוב מאוד שנטחון את קרם האפונה למרקם דליל, חלק, כדי שנוכל להעביר אותו דרך מסננת, שיהיה ממש חלק. אנחנו נוציא את קרם האפונה שטחנו, נעביר אותו דרך מסננת. מוסיפים מעט חמאה. לאחר המצאת החמאה, בודקים אולי צריך להוסיף מלח, פלפל לבן. במקרה הספציפי הזה אין צורך להוסיף כלום. מעבירים לשק זילוף. ומעבירים למקרר. כעת לאחר שהכנו את קרם האפונה ואת היולי השום, אנחנו נכין את קרם החצילים. אנחנו ניקח את החצילים השרופים.
נקלף אותם. נחתוך את הראש. בכוונה אני משאיר מעט חלקים שרופים על החציל. אני רוצה שזה ייתן לי את המרקם המאושן הזה. מעט מלח, מעט פלפל. לאט לאט אנחנו נוסיף את השמן הקנולה. חשוב מאוד שזה יהיה שמן קנולה ולא שמן זית, שזה לא יהיה מר מדי, כבד מדי. שמן קנולה נותן לו סוג של נפח. וכמו שהכנו את קרם האפונה ואת היול ישום, גם לקרם החצילים ניתן מעט להצטמן במקרר. כעת, אחרי שהכנו את קרם האפונה, קרם החצילים, היול ישום, אנחנו ניקח דפי אורז. דפי אורז, זה הדפים האלה, ניתן להשיג אותם בחנויות שונות, בעיקר בחנויות טבע. לפעמים ניתן להשיג אותם בסופרים. מה שעושים, איך שעובדים איתם, זה בעצם משרים אותם בתוך מים, מספר דקות. אפשר להעביר לנייר סופג, ואפשר ישר למלות. סוגרים את זה כמו סיגר, בתנועת מעטפה. מניחים את זה על נייר פרגמנט, זה ייכנס אחר כך למספר דקות בודדות בתנור עם מעט חמאה מעל. לאחר שהברשנו, לוקחים את דפי האורז, מכניסים לתנור עד להשכמה, זה בערך לוקח 5 דקות, מכניסים לתנור של 200 מעלות.